לנגן על אקורדים רגילים שהבסיסיים, הגיטרה הייתה נשמעת אחרת. אז כל הקונספט של זה, זה לנגן נכון, לקחת את התווים במקום הנכון. וזה לא משנה דווקא אם מחזיקים גיטרה כזו, או מחזיקים גיטרה טיפה יותר זולה, הרבה יותר זולה, את האמת. זה תלוי איך כל אחד שומע את הכלי, ומכיר את הכלי, ומחבר את כל ההרמוניות שהוא רוצה להכניס במוזיקה. בגדול אני מנגן על סולם E, אוקיי? E, אבל מה שקורה, אני על הסולם ה-E הרגיל שאנחנו... זה מה שזה E, E מז'ור, אבל אני לוקח הרמוניות עם בסים, זה משפחה, אני לא יודע אם שמעתם מעגל הקווינטות, מישהו שמע פה על מעגל הקווינטות? מעגל הקווינטות. אז אני בונה משפחות, אז אני ממש משלב את האקורדים עם צורות שפחות או יותר לא קונבנציונליות, שזה יחסית קשה לשמוע את זה לאוזן המוזיקלית הרגילה. זאת אומרת, אם אני הייתי מנגן אותו דבר כאן, זה אחרת אם אני מנגן זה פה. כן, כי מה שאני עושה, אני משלב בסים, שזה ההרמוניה בעצם, עם האקורדים הבסיסיים, ואני לוקח פשוט בפוזיציות אחרות. כמו נגיד קטע שעכשיו תשמעו, שאני עושה טיפה גם מבחינה מוזיקלית, הוא די מורכב, הוא פשוט יחסית לנגן, אבל הוא די מורכב, שימו לב.